הסדרי נגישות בבתי מלון. יש כמה הסדרי נגישות החייבים להיות בכל בית מלון. חניות נכים, אורחי המלון בעלי תג חניה לנכה, רשאים לבקש שישמרו להם חניית נכה. דלפק הקבלה צריך להיות מונמך, והדרכים והדלתות לכל המקומות הציבוריים במלון חייבות להיות נגישות. בכל מלון צריכים להיות מספר חדרים נגישים לכיסאות גלגלים, ביחס לסך כמות החדרים במלון. בחדר נגיש צריכים להיות מעברים רחבים, מרפסת נגישה, מיטה בגובה של כיסא גלגלים, ארון בגדים מותאם, ומקלחת, אסלה וכיור נגישים עם מאחזי יד. בבריכה צריך להיות מעלון כניסה למים, ובחדר האוכל כיסאות נגישים עם מאחזי יד, ושולחנות נגישים לכיסא גלגלים. איזה נגישות קיימת לאורחים עם מוגבלות בשמיעה? בדלפק הקבלה צריכה להיות מערכת עזר לשמיעה. בנוסף, ניתן לבקש להתקין בחדר מערכת עזר לשמיעת הטלוויזיה, טלפון נגיש ומערכת שמתריעה עם אור על דפיקות בדלת והזעקה. איזו הנגשה נוספת ניתן לבקש? ניתן לבקש עזרה בהתמצאות במלון, בחדר ועזרה בתפעול מכשירים כמו מקרר, כספת ועוד. זכרו, בכל בעיה הקשורה לנגישות, ניתן לפנות לרכז הנגישות של המלון. בהצלחה! רוצים לדעת עוד? יש לכם שאלה? צרו קשר עם מוקד מידע לצרכנות נגישה מבית נגישות ישראל. בטלפון 054-2422-973 או במייל מוקד@strudel.org.